נבחרת היועצים של אוטו, מומחים גם במכוניות משפחתיות. במרכז העדשה נמצאת עדשה אחרת, מערכת בטיחות מתקדמת של חברת מובילאיי הישראלית. מדובר במערכת מבוססת ראייה ממוחשבת אשר מותקנת על השמשה הקדמית, ותפקידה הוא לשמש כעין השלישית שלנו על הכביש. מכירים את המוצר הזה? המוצר הזה הוא כנראה הגנב קשב העיקרי היום בחיינו. בכל פעם שהוא רק מצפצף, אנחנו מסיטים את המבט אליו. לא משנה איפה אנחנו נמצאים, בכביש מהיר או בזמן פגישה חשובה. שמתם לב לכך שברגע שהתרכזנו בסלולרי, לא באמת התרכזנו במה שנאמר בפגישה? זה נכון גם בכביש, רק ששם התוצאה עלולה להיות קטלנית. כאן בדיוק נכנסת לתמונה המערכת של מובילאיי. באותם רגעים שבהם אנחנו מסתכלים לקרוא את שם הרחוב, או בודקים מי מתקשר, או מחליפים תחנה ברדיו, המערכת של מובילאיי ממשיכה להביט על הכביש ולהתריע במקרה שמשהו משתבש. סטייה מהנתיב או סכנת פגיעה במכונית או הולך רגל. הנה הדגמה של סטייה מנתיב. הנה הדגמה על אי שמירת מרחק. הנה הדגמה של הולך רגל חוצה. האם יש לה מערכת חסרונות? כמו לכל דבר, גם כאן. נתחיל בזה שהיא מבוססת מצלמה, וזה אומר שמתי שאנחנו מסתנברים, גם היא מסתנברת כשנוסעים מול השמש. ועדיין, אני תמיד מעדיף להיות עם מאשר להיות בלי. כל פעם כשאני נוסע ברכב שאין בו מערכת למניעת תאונות דרכים, ואני עושה משהו שלא קשור ישירות לנהיגה, אני מרגיש את החסרון של המערכת. ואולי הבעיה הכי גדולה של המערכת זה אנחנו, הנהגים. כי מי מאיתנו אוהב שמאירים לו, ובטח ובטח שמצפצפים לו, אבל בוא נודה באמת. לרוב אנחנו אלו שעושים את הבעיות. אנחנו לא שומרים מרחק, אנחנו סוטים מהנתיב, וכאן בדיוק זה הרגע שהמערכת בו מתערבת. ולרוב היא לא טועה. לסיכום, המערכת למניעת תאונות דרכים של מובילאיי היא אבזר בטיחות מהמעלה הראשונה, והיא מומלצת מאוד ברכב ישן וברכב חדש. ואכן כיום יש יבואנים, כמו כל מוביל למשל, אשר מציעים את המערכת ללא תוספת עלות. כי בנהיגה, לכולנו יש הפרעת קשב.